כן, גבירותיי ורבותיי, זהו יום היסטורי בתולדות חקר המוח. לפני כשבוע הגיע לנו פציינט שעבר תאונה במקום העבודה שלו, וכתוצאה מהתאונה נתקע לו מוט ברזל בגולגולת ועבר דרך המוח. עכשיו, המעניין הוא שבעוד שלפני התאונה הוא היה אדם מאוד עדין, נינוח וידידותי, לאחר התאונה אנחנו מוצאים שהוא מתנהג באופן מאוד חסר נוחות, אפילו אפשר לומר אגרסיבי. אבל בואו לא נכביר מילים, בואו פשוט נכיר את מר שמוליק לוי. וואו, אותי. שאלות? מר לוי, ספר לנו איך אתה מרגיש. אני קצת עצבני. ולמה לדעתך אתה עצבני? למה? בוא נראה למה. אולי כי תקוע לי לום ברזל בתוך הראש, יא טמבל! תגידי, מתי אנחנו מוצאים את הדבר הזה מראש? מה נהיה? תוציא לי את זה כבר. עוד שאלות, מישהו? כן, לי יש שאלה. מה עיר הבירה של... לא! מתי? את מוציאה לי את הפאקינג לום הזה מהמוח! מר לוי, תאר לנו קצת, התאונה מתרחשת בשבריר שנייה, ומה עובר לך בראש? מה עובר לי בראש? מה זה היה? לום! לום ברזל עובר לי במוח! את זה אנחנו הבנו. ומה בקשר לתוכניות שלך לעתיד? להוציא את המוט ברזל שתקוע לי במוח! אתה חוזר על עצמך. אתה פשוט מרגיש כזה.